לוג'יטק השנה בתערוכה חשפה מספר מוצרים שהראשון שאני רוצה להתמקד עליו הוא כפתור. פשוט כפתור שנקרא פופ. מה שהוא עושה פשוט מאוד כשמו הוא, כפתור. הוא על ידי אפליקציה מתחבר לכם לכל המוצרים החכמים בבית ואתם מגדירים אותו לביצוע פעולות. לדוגמה, אם תסתכלו שמה, אני לוחץ פעמיים, נדלק האור, לוחץ שלוש פעמים, נכבה האור. פשוט מאוד ניתן לשחק עם המערכת איך שאתם רוצים. ההגדרה שלהם מאוד פשוטה, הרעיון להציב מספר כפתורים כאלה בכל מיני מקומות בבית ופשוט מאוד לתת להם כל מיני פעולות. לדוגמה, שלוש פעמים לחיצות ליד הטלוויזיה, ידליק לכם את הטלוויזיה, את הממיר, וכבר יכוון לכם על ערוץ 22 לדוגמה. הוא יודע לבצע למספר פעולות מאקרו. היתרון שלו הוא שהוא לא עובד על השיטות תשדורת של המוצרים החכמים האלחוטים האחרים, אלא פשוט מאוד עובד על בלוטוס ווי-פיי. החיסרון הוא שאתם צריכים שכל הבית שלכם פשוט מאוד יהיה מרושת ומחובר לרשת כדי שהאפליקציה תדע להשתלט עליהם. אז יש לנו את הפופ שמגיע במספר פעמים, פשוט מאוד כפתור שנותן לכם חיים הרבה יותר קלים. מוצר נוסף שלוג'יטק הציגה בתערוכה הוא משהו קטן וחמוד, לוג'יטק M220 סיילנט, עכבר שפשוט מאוד לא שומעים את הקליקים שמבצעים עליו. מיועד לאופן ספייס, לחברות שאתם לא רוצים לשמוע את כל מי שמקליק. פשוט מאוד שני דגמים, M220 ו-M330, סיילנט וסיילנט פלוס, קטן ופשוט, קשה לי להדגים את זה, אבל תאמינו לי, לא שומעים את הקליקים שעל העכבר. מוצר נוסף של לוג'יטק הציגו בתערוכה הוא זירו טאץ', התקן שכולכם מכירים, שמתאם למעברר של הרכב, ופשוט מאוד מה שהוא עושה, זהו על ידי מגנט, מצמיד את הטלפון. אבל לא כאן העיקרון, אלא פשוט מאוד, בתוך ההתקן הקטן הזה, יש לנו מערכת זיהוי קולי, מבוססת כנראה על מנועים של סירי וגוגל, נכון לעכשיו, שיודע לבצע את כל הפעולות שאתם רוצים. זאת אומרת, לא צריך את הטלפון ולא צריך דברים אחרים. לתוך הדבר הקטן הזה, הם הכניסו לנו מערכת זיהוי קולי. We started with a simple gesture and it's activated. And from that moment on, I can really not, I don't have to touch it anymore and I can just steer it by my voice. Can you do a sample, please? Yeah, I can make a text, for instance, text them. And I can create a text. Now he wants me to choose a person. Peter. ולמעשה מה שעושה הוא מקליד הודעה אל המכשיר. No, he asked me what I want to say. Ich bin in 5 Minuten auf dem Weg. I'm in 5 minutes. הוא הקריא לו הודעה, הוא פשוט מאוד זיהה ומכיר, את הזיהוי קולי כולנו מכירים ואת היכולות שלו, והנה הוא שולח לו הודעות. כל זה בתוך הדבר הקטן הזה. זירו טאץ' של לוג'יטק.